שתי שאלות יסוד שכל בעל עסק צריך לשאול את עצמו בנקודת ההתחלה. ראשית, מה הבידול העסקי שלי? מה מיוחד בי? מה מיוחד במוצר או בשירות שלי? מה השונות שלי? תזכרו, יש הרבה כמונו, אין אותנו. ואת זה אנחנו צריכים להעביר כמסר ללקוח בצד השני. אם יגיע לקוח שיסתכל עליי ויסתכל על המתחרה שלי, ושנינו נציע אותו דבר, סביר להניח שהלקוח יבחר בהצעה הזולה ביותר. אם אני רוצה שהלקוח יבחר דווקא בי, חשוב לי לבדל דרך המסרים השיווקיים שלי, דרך התוכן שלי, מה מיוחד בי בעסק שלי, במוצר או בשירות שלי. הקפידו לשלב בתוך התכנים השיווקיים שלכם את הבידול שלכם. זה חלק מאוד חשוב באסטרטגיה השיווקית. שאלה שנייה וסופר חשובה לכל בעל עסק זה לשאול את עצמו מי קהל היעד שלו, למי הוא פונה בדיוק ולא בערך. כאשר אנחנו מנסים לפנות לכולם, אנחנו בעצם לא נוגעים באף אחד. לכל עסק יש את האבטר שמאפיין את הקהל שלו. נסו לברר מי קהל היעד המדויק לכם, לא בערך אלא בדיוק, מה הכאבים, מה הצרכים שלו. אתם תראו שברגע שתתחילו לפרסם את התוכן, כאשר אתם רואים את הלקוח האסטרטגי שלכם מול העיניים, זה עושה את העבודה. דגש חשוב נוסף, יש עסקים שפונים ליותר מלקוח אסטרטגי אחד. לדוגמה, אם אני מאמנת נוער וצעירים, יש לי בעצם בתוך העסק שתי לקוחות רלוונטיים. מצד אחד ההורים של הנוער, ומצד שני הנוער בעצמו. כאשר אני אזקק את התוכן שלי, אני ידע לכתוב לאמא על הכאבים שלה כאמא, אמא מתבגר, וכאשר אני ארצה לדבר לנוער, אני אדבר לנוער בגובה שלו, ברמה שלו, בהתאם לכאבים ולצרכים שלו. אני מקווה שזה עשה לכם סדר, שיהיה המון בהצלחה.